שלום. איזה בחור הגיע, תראה, תראה. איזה חיים, חיים. מזמן חכינו אותך. שלום. ומי זאת? זה היה מריאנה. זאת מריאנה כבר. היא הייתה בת שש. זה התחיל לפני 10 שנים. הידיים המושטות אל הוויזה הנחשפת בפתח שגרירות הולנד במוסקבה. מיליון עולים שבאו וכבשו את ישראל. פתאום מסה כל כך אדירה באה הנה בשביל להציל אולי את החתיכת אדמה. מיליון אנשים שבאו... מיליון אנשים באו בבת אחת. שינו את המדינה, נכון? כן, בבת אחת, פתאום. אדוארד קוזניצוב, אריסה גרשטיין, בביתם במוצא על יד ירושלים. היא סגנית ראש עיריית ירושלים, הוא במשך שנים עורך העיתון וסטי, רב ההשפעה. ב-1979 התקבל בארץ בכבוד השמור לגיבורים, אחרי שהוא ועוד 6 אסירי ציון ניסו לחטוף מטוס בלנינגרד כמרד נגד השלטון הסובייטי. אתם התקרבתם למטוס? עד כאן, בערך אגב, כן. ועד מה קרה? ופתאום מתוך המטוס קבוצה של אנשים KGB קפצו אלינו והתחילו להידבק איתנו ומעצרו לנו. והרביצו לכם? הרביצו, אתה יודע, כל מיני דברים שצריכים לעשות לעצר את האנשים. מה היה הסוף של המשפט? סוף המשפט שהם נתנו למרקדים שצטייד שלנו ואנוכי זר דין מוות. לקהילה של רוסים יש ניסיון היסטורי בלתי מבוטל. פשוט זה אנשים וכל כך הרבה אנשים של ניסיון היסטורי אדיר ונדיר במיוחד. מה זה אומר הניסיון הזה? לא לוותר אף פעם. יש לנו ניסיון עם ברית המועצות שעבר. באמת, הם מבינים רק כוח. כשחצה את הגשר אחרי שנים בכלא, היה אנטולי שרנסקי סמל, מנהיג. אמרו עליו שהוא מזכיר את בן גוריון, ולא רק בשל קומתו. הוא מתקבל תקשורות וצלמים, אינם עפים ממנו, מבקשים ממנו עוד צילום ועוד צילום. ישראל קיבלה אותו בהתרגשות ממלכתית, כאילו נפתח פרק חדש של התחדשות ציונית. אחים ואחות. אפילו כאשר ראיתי בצינוק, שרתי, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. יש לנו עוד 10 דקות. יש לנו עוד 10 דקות. תאמר לי, אנטולי, אתה... יש לך כוונה גם לעסוק בפעילות פוליטית? כמובן אינני מקצועי בפוליטית, אבל אני חושב שיש לי חובה להשתמש בניסיון שלי, בכדי לעזור לאנשים אחרים אשר הולכים בדרך זה. רימה, אומר מישה, הבה נתחיל להיפרט. אל נשכח, הרכבת עוצרת רק ל3 דקות, ובזמן הזה חייבים להספיק הכל. להיפרד, להעמיס ולעלות. ‫תודה רבה.
בנשימה עצורה ליווינו אותם לפני 10 שנים בדרכם לישראל מן העיירה הקטנה ברדיצ'ה. בראש שעליתם על הרכבת אז. מה חשבתם? לא חשבנו כלום, חשבנו כבר, זהו. לא ידענו על הארץ כלום. כלום. פשוט... אתה זוכר שאלתי אותך אם בחורות מיישנים פה בארץ, מה ענית לי? אתה זוכר? לא? אמרת, יש לה... זה מילה אחת שאני ידעתי. אפילו אמרתי להתראות במקום להתראות, אבל ידעתי מילה אחת. לא ידעתי שום דבר. חסידים שם באו בבית פרות שלנו, ואני שאלתי איך אומרים בעברית את זה, אז אמרו לי לתראות, מילה אחת. קוזניצוב ורעייתו מאמינים בייעוד שיש לעולים מרוסיה, לחדש את כוחה של ישראל העייפה. בטח אנחנו מבינים שישראלים יש עייפות מכל המלחמות ופחד, אבל תאמין לי, עייפות ופחד זה לא נימוק טוב. רוסים זה דם טרי, נכון. והם עוד לא עייפים. ואתה צודק בזה, הם לא ידעו, הם לא היו במלחמה הזאת, והם לא היו במלחמה השנייה ושלישית ורביעית, ויש בזה אולי איזשהו מין רווח לאומי, שבא איזשהו דם טרי ומרגיש את עצמו שהוא חייב בשיניים ובציפורניים להחזיק מה שהאלה שכבר עייפים. נוסעים לאשדוד, למוסקבה של הדרום. יותר מ-40% מתושביה הם עולים מרוסיה. בבחירות האחרונות לעירייה הדהימו העולים וכבשו 9 מתוך 15 מושבים במועצת העיר. אבל אשדוד נשארה עירם של בוניה הראשונים, גאוותם של יוצאי מרוקו. דבר אחד שתבינו, דבר כזה זה רק בעיר אשדוד. קבלת שבת כזו זה רק בעיר אשדוד. זה ביבי נתניהו! זה של ביבי נתניהו! חיים יבין, זה ביבי נתניהו. הוא לקח על חשבונך, אנחנו מאשים על חשבוננו. אנחנו עובדים עם הזרים. יש חשש להתפוצצות באשדוד בין הצפון אפריקאים ובין הרוסים. שקר! שקר! תבין, הרוסיות טובות לנו! תפסיד! שקר! הם נשארים שם! חבל שלא הביאו אותנו בני 20 שנה! חבל שלא הביאו אותם לבני 20 שנה! הם טובות, הם יפות, הם עובדים! קרה לך, הם הכי יפות זה אנשים! מה אתה מדבר? אנחנו והרוסים? אחים! שני צעדים בלבד בין בוי קלה המרוקאית לרוסיה הקטנה. יאללה, פרוקטה ורושה, פרוקטה ורושה ליושיבה. כל יושיבה, דפרה שבת, נטו. זה השוק שבו מוכרים ברוסית ומתקוטטים בעברית. אין עבודה. נגדי נפרנימאות, יש דז'נה גלדת. Я тоже что могу, то сделаю. סליחה, אני פה בלי עבודה כבר כמה זמן. הם מביאים בגיל 65, מה צריכים אותם? מה צריך? אתה באת, זהו, אף אחד לא צריך יותר. עולים חדשים לא צריכים לבוא, רק אתה ואבא שלך. הם יחיו ברוסיה, יש להם את הפנסיה שלהם שם, שישארו שם. אתה רוצה לבוא, תבוא בגיל צעיר. שתבוא עם ילדים בגיל צעיר, תבוא, תעשה צבא, תעבוד, תשלם ביטוח לאומי ותשלם מס הכנסה כמו שצריך. ואחר תקבל בגיל 65, לא להביא אותם ישר. אבא שלך בא מצעיר. אתה גם אומר רוסי מצריח, אה? לא, חס וחלילה. כל הרוסים האלה, אני רוצה להגיד לך שפרצו לי שתי מקומות. אבל אני לא רוסי. פרצו לי את האוטו ופרצו לי את המחסנים. את שמעת נכון, את לא שירשת, אני לא רוסי לפי המבטא שלי. זה מה שהולך. אבל ממתי שרוסים באו, יש לנו תרבות, יש מוזיקה, יש קונצרטים, יש הכול. מאז שהגיעו, יש את הפשע פה. מה שהגיע מי? מה שהגיע מי? הרוסים? איפה בגין, שואלים היום כולם? הוא כבר היה משכין כאן שלום, מתגעגעים למנהיג שאהב את כולם ואת כולם. מה אתם משרמים אותי? תראו את הנשים היפות, תסמנו את הנשים. מה אתם משרמים אותי? גם כמונה, אדוני ראש הממשלה. אתם פעם ראיתם נשים יפות כאלה? 20 שנה אחר כך, מופלטת אצל הגברת וקני. פחות חיוכים, יותר שנאה. הרוסים מה עשו? מה עושים? הרסו בתים והרסו משפחות והרסו עבודות והרסו הצעירים שלמדו ואלה שהיו בצבא והכל הרסו את המדינה. הרבה הרוסים
אני לא סובלת. אמנם בני אדם כמוני, אבל לא סובלת אותם. למה? במה את רואה את זה? יש הרבה חברות שהתגרשו מהבעל שלהם בגלל האלה. לקחו להם את הבעל. יש לי הרבה חברות שהיו מסודרות והיה להם בעל טוב ביד ופתאום הכניס אותה בתור פקידה אצלו, לקחה אותו, אבא לחמישה ילדים. לא רק אחד, לא רק שניים, הרבה רוסיות עשו דבר הזה. נכון מה שאומרים עליהם? כן. הם הביאו את הזנות, את הפשע, את כל מה שהרע הביאו לכלל. ונערות ליווי. היה דבר הזה בשנת 60. היה דבר הזה בשנת 70, אפילו עד שנת 70 לא היו דברים כאלה. היום קטסטרופה נהייתה בישראל. רובעים י' וי' ג' וחלק מרובע ט', שזה שכונות רוסיות לחלוטין. לא נכנסים לשם, לא מרוקאים ולא אף אחד. אני רציתי לרכוש שם בית כזוג צעיר, אני ובעלי. ואנשים לא נתנו לנו לקנות שם דירה. מה אתם משוגעים? תלכו לגור רק עם הרוסים. כשאתה מדבר עם אנשים ותיקים בעיר, כל מי שמדבר, הוא אומר, יש בהם זעם. יש מרירות. מה, הם כבשו אותנו. וכמובן, יש גם את העניין שיש גם הרבה שהם לא יהודים. הנה, עכשיו רואים את זה. חג המולד פה, זה קטסטרופה. מכל חלון יוצא עץ אשוח והמנורות והפאפה נואל ככה עושה שלום. זו עיר שמרוקאים הקימו אותה, נכון? זו עיר שמרוקאים בנו אותה, הם העלייה אז. אנשים שבאו, שנלחמו כדי להגיע לכאן. לילי, למה אתה כועס? אתה איש כועס על העניין הזה. אני כועס על כל דבר שריח הדתי נובע ממנו. אני לא יכול להיות דבר כזה. אני, הנכדים שלי, הסבא שלהם רוסי והסבתא שלהם פולניה. מה אתה רוסי יגידו לי בעוד 20 שנה? אני מרוקאי? מדי ערב מתמלאים המתנסים של אשדוד בעשרות צעירים. הם הפכו אותה למרכז הישראלי לריקודים סלוניים. עובדים כאן קשה לקבל את המדליה באליפות הבינלאומית הקרובה. הטרנד החדש של התרבות הרוסית כובש את אשדוד. באולם סמוך שיעור בבלט קלאסי. המורה לא אחר מאשר כוכב המחול העולמי, ולרי פאנו. פיקס! רשו, פיק, פיק, פיקס! Maybe there's no public here for this sort of dance. Yes, he has a marvelous public, yes. He's a marvelous public. He's a little bit like, you know, many Russian people. They like the dance, yes? Yes, very. But the people from Morocco, from North Africa, they don't like the dance. Anyway, we have to learn culture. מיליון עולים כבשו את המדינה, שינו את פניה, תרבותה, תפיסת עולמה. שינו את המוזיקה של חיינו, לא פעם מתוך התנסות. הם מצאו כאן ציבור שפה שוררת חובבנות בכל נושא תרבותי. זאת הבעיה. חובבנות מוחלטת. זאת כל אחד דילטנט כמעט. זה לא רע בעצם, זה נותן שטח אדיר לאימפרוביזציה, להיות חופשי וטוב, אבל עניין לא, של לא מקצועיות, זהו מאוד רציני. איפה הכי בולט הדילטנטיות שאת מדברת עליה? בוודאי שבתרבות, בהבנה של אליטה עצמה. למשל, יש כמה אליטות, ישראליות, פנימיות. ואם אתה שואל אותי בכל הרצינות, משעמם שם. פקה, זמלה, יישב ירציצה. ערב שירי ברדים. פקה, יישו ירק. קנאות לתרבות הרוסית. אמירה פוליטית. Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Умному дай голову, трусливому дай коня. Дай היום זה באופנה, בסופו של דבר, פתאום איזשהו שכבה מסוימת של פוליטיקאים ישראלים הבינה שיש אלקטורט מסוים שקוראים לו במרכאות רוסים, וזה אלקטורט אדיר.
נותן קולות. נותן קולות ונותן סיפוק ונותן, ונותן הרגשה שאתה נחוץ ואתה חזק. בבחירות של 92, אחרי גל העלייה הגדול, מיהרו הפוליטיקאים לחזר במרץ, אחרי קולות העולים. רבין הבין את צורכיהם, הבטיח לטפל בהם, לדאוג להם לתעסוקה ולדיור. הבעיה המרכזית היא מלחמה באבטלה על ידי יצירת מקומות עבודה לעולים, לאלה שגדלים בארץ. יצחק שמיר היה ראש הממשלה שקלט את העולים, אבל במקום לדבר איתם על כוח הקנייה, נעם בפניהם על כוח הכוח. ישראל is nicht kein große Medine, nur ein starke. Wir dürfen sein ein Koja. Chazak, chazak, dosi, dosi. Wir dürfen sein stark. ברוסיה, בתור יהודי, אבל הרגשתי שיש צורך בי, יש צורך בעבודה שלי. בארץ אני יהודי, לא מרגיש שאני יהודי, אני רוסי, ומרגיש שאין צורך בי ואין צורך בעבודה שלי. אם ידעתי שיהיה ככה, אני חושב שלא... לא היית עולה. כן. סליחה, אבל זה באמת. תודה רבה. עצוב לשמוע את זה. עצוב מאוד. בעבר היה עמנואל מאמן השוערים של נבחרת אוקראינה בכדורגל. מה נשאר? להתרפק על העבר. אתה היית שוער, כן? כן. שלוש שנים אחר כך עמנואל חוגג. שמחתי לפגוש אותו. הוא חזר למקצוע, מאמן כדורגל בבית הספר החקלאי מקווה ישראל. מוליך את קבוצתו לניצחונות, גם במפגשים בינלאומיים. חזרנו אליו השנה. עמנואל, כמו רבים מחבריו העולים, שוב על הפנים. עמנואל, אנחנו נפגשנו לפני 10 שנים. אחרי זה עוד פעם, על 110 שנים המצב שלך נהיה יותר גרוע אפילו. בטח לא התקדמתי. חשבתי שכל הצרות שלי אחריי, אבל עוד מעט ופיתרו לי, ולא יודע למה פיתרו. מנואל, אתה יודע שאנחנו נפגשנו פעם שעברה לפני שעברת... לפני הבחירות. לפני הבחירות. כן. אתה תיתת הרחובות. אמרת לי אז, לו ידעתי שזה ככה, לא הייתי בא לארץ. אתה רוצה מה אני חושב עכשיו? אם אני מצטער שאני באתי? לא. מה באתי? לא. זה... עכשיו זה מדינה שלי. הבעיה הכי חושב שאין עבודה ואין תירה, זה בעיה. ולא כל כך קל למצוא עבודה בגיל שלי, במצב שלי, ועם מקצוע שלי. אני עבדתי כבר בתפקיד פועל ניקיון מספיק כבר. זה, אני חושב שאפשר להתחיל ככה, לא לגמור. איך אתה חושב? מה אתה עושה עכשיו? כלום. זו, עזוב אותו. שואל זה חבר שלי מרוסיה. הוא בא איתי. כרמיאל, עיר נקייה ומצוחצחת. לא במעט הודות לעולים מרוסיה. רינה ואנה מחפשות עבורנו עולה ממורמר שלא נצא מכאן חלילה בלי חומר. אני ניסיתי לחפש מישהו נורא מתוסכל, וקשה לי למצוא. אפילו אלה שמנקים את הרחוב אומרים, אנחנו מרוסים. מתי אני קיבלתי צירוף? אני עבדתי במוסקו, בולשוי תיאטר, מוסקו פילהרמוניה. אני עבדתי. אני מרוצה, אני מרוצה. איך יכול להיות? יש עבודה.
עיר טוב. טובה. טובה. הרבה חברים. אני מרוצה. לי 53 שנים זה מספיק. אני הרבה זמן שרתי ברוסיה. אני מרוצה. אותו קיבלו לאופרה החדשה. שרתי יותר מדי בחיים. הוא היה שם חודשיים, חזר חזרה. אני כמעט הרגתי אותו. אמרתי, למה חזרת? לא, אני רוצה לחיות בכרמיאל. Recondit armonia di palazzo diverso e bruna floria l'ardente. Berusia e la Jurak Morot, Kan Gam Vegam. בערב מורות, ביום תופרות תחתונים בדלתא. לא, אני לא תופרת על מכונה. אני אחראית כף מתפירה. אבל אחרי העבודה שלי, אני עם חשק שלי, אני כל כך שמחה שאני אחר כך אני הולכת לעבוד בבית ספר שלנו, במודוס. מודוס הוא שמו של בית הספר הרוסי בכרמיאל. ביום הן עובדות במפעל, בערב הן חוזרות הביתה לשפה הרוסית האהובה, לתחושה של בית. השלמת הכנסה ואי השלמה עם הניתוק מתרבות עם הרוסיה. משבע עד ארבע אני עובדת בדלתא, אחר כך אני עובדת במודוס. את מרוצה? פיטרו אותה, למה את אומרת? בדבול? פיטרו אותה כרגע. דלתא זה בית כלא. אני סליחה, בית כלא. אנשים שיושבים כאן, מקצוע זה לא רק פרנסה, זה חלק משמעותי של דימוי עצמי. קשה להוציא את החלק. לפעמים קל יותר לפעמים להתאבד מלאבד את דימוי עצמי. זה מה שקורה. Я всегда считала себя, вот моя профессия это учитель. Я жила в этой профессии, и то, что вот сейчас у меня есть такая возможность, это, ну, просто возможность самореализоваться. Она не потому что... Анашима эле барак восет от миха шелаем. Эм лой кнуло это от миха. Тире, они эле дмаот эле ядат эгам кшебати. Вани лё бати кеде ля вир эзэ шуров микан лекан. אני באתי כדי לעזור לכל האנשים האלה ולנסות למצוא פתרונות מפני שמה דרוש? אני יודעת והדמעות האלה הן גם דמעות שלי. אני מקווה שאנחנו כן נצליח לעשות משהו. לאן שאני לא הולכת יש קיר מולי. למרות שאני איכשהו שולטת בעברית. זה לא בעיה להסביר את מה אנחנו רוצים. קיר, רינה גרינברג. קיר. את הכתובת, את הקיר. לא, למה לא אני? רק, לא רק. אנחנו יודעים שבית ספר בשפה רוסית, סליחה. לא, יש סדק בקיר. הקיר הזה, תראה, צריך להבין גם כן מה ש... מה את אומרת? איפה האגרוף על השולחן? זה מה שאני שואל. חמש שנים מנסים עם אגרוף על השולחן, וזה לא עובד. זה נכון. זה לא עובד. ברק חזר על שגיאות קודמיו, הזניח את העולים שהעלו אותו לשלטון, על זה ישלם בכיסאו בבחירות הקרובות. הנה העוצמה הרוסית בכרמיאל, חצי מתושביה עולים ממדינות חבר העמים. שלום. ליאנה. שלום. מה שלומך? בסדר. 10 שנים. בפעם האחרונה פגשנו את אלנה גולוסינסקיה ב-1990 בבודפשט בתחנת המעבר בדרך לישראל. הבת הקטנה דיברה כבר אז ציונות שוטפת. ג'ניה, скажи, почему ты хочешь ехать? Потому что на Украине не живут евреи. А где они живут?
אני זוות בזרעת. עכשיו תראו אותה. הילדה מבודפשט גמרה תיכון ותכף מתגייסת לצהל. ובכלל עושה נחת להורים. כבר אז בבודפשט בדרך למטוס הבנו כי האופטימיות של אלנה היא הנשק הסודי שלה, אולי של כל העלייה הרוסית. אני חושבת שעכשיו מי נגע סטופית לזמלו, ישראלים. אושן וולניטלני ממנט, אושן וולניטלני. אושן שדו אתו. Думаю, что все будет в порядке. Я уверена, что все будет в порядке. Кто хочет работать, у того все будет хорошо. И с жильем, и с работой, и с квартирой, и со всем остальным вместе. את זוכרת באוטובוס ששאלתי אותך, מה ההרגשה שלך? את דיברת רוסית, אני לא הבנתי אף מילה. את דיברת על החששות שלך, על החרדות שלך, אבל אמרת, היית אופטימית, אמרת, יהיה טוב, אנחנו נתגבר. כן. האם זה באמת מה שעבר עלייך בעשר השנים? האם באמת ככה זה היה? לדעתי הצלחנו, הסתדרנו. אני כבר מזמן לא מרגישה את עצמי עולה חדשה. בכלל עולה. אני מרגישה את עצמי צברית. גולוסינסקי, מהנדסת במקצועה, מנהלת במפעל את השיווק האלקטרוני. היחסים עם הבוס, אליאס קנעני, מצוינים. יוסי, בוקר טוב, מדברת אילנה מאלף. דה לך, אומרת אילנה, שהצביע ברק, לא כל הרוסים בימין. בדרך כלל אומרים שהעולים מרוסיה ומחבר העמים הם מאוד ניצים. לדעתי, תמורת שלום אמיתי, צריכה להיות איזושהי פשרה טריטוריאלית. אבל איזה, מה, מו, מי, אני חושבת שזה... עוד לא החלטת. לא, זה לא עניין של זה. זה לדעתי, כן צריכה להיות פשרה טריטוריאלית. אבל איזה בדיוק, אני לא יכולה להגיד, בשביל זה בחרנו בממשלה. פעם אחת הצבעתי מערך, זה היה ב-92. ב-96, זה לא סוד, הצבעתי ביבי נתניהו וליכוד, ועכשיו ב-99 אותו דבר. אני ליכוד, אני ליכוד. אני, יש לי אידיעות, אני לא נגד מערך, אני נגד אידיאולוגיה של המערך. ככה אני. מה? מה באידיאולוגיה מפריע? אידיאולוגיה זה היה קרובה, אני חושב, בזמנו. אני חושב שאידיאולוגיה של המערך, היום זה כמעט אותו דבר. מה של ליכוד ומהמערך זה אותו דבר כמעט, אני חושב. אבל בזמנו, מה שאני קראתי פה בהיסטוריה, שזה אידיאולוגיה היה הכי קרובה לקומוניסטים. מזמנו, אני חושב ככה. יש הרבה דברים בחיים, לדוגמה, זה ילדים שלנו, זה רווחה, זה אוהבה, זה עוד משפחה שלנו. ולכל הדברים כאלה חשוב מאוד... אמונה? לא, לא, חשוב מאוד... שכחתי מילה. מיר, מיר. שלום. שלום, שלום. ואם צריך לשלם, צריך לשלם. אם צריך לשלם הרבה, צריך לשלם הרבה. אין מה לעשות. вчера вечером у меня была личная беседа с премьер-министром. בבחירות 92 העלו העולים את רבין לשלטון. אבל כמו שמיר לפניו, גם רבין יחזב אותם. знают о трудностях, которые сопровождают репатриантов. באיזשהו שלב התברר שגם בממשלת שמיר, גם בממשלת רבין, לא רוצים קול עצמאי של עלייה, רוצים רק קול מטעם. נקבל מספיק מנדטים לשנות סדרי עדיפויות במדינה. כמה זה מספיק? מספיק, 12. מצעד הווטרנים ערב בחירות 96 צעד בבירור ימינה. רצח רבין לא השפיע על הרוסים. פרס הבטיח שלום, אבל שרנסקי ונתניהו הבטיחו כרגיל דיור ותעסוקה. אז כמו במולדת הישנה, הצהירו דבר אחד ועשו דבר אחר. ביבי או פרס? פרס. פרס? למה? פרס. למה?
לא יודע. אני דודו פרס. אני פרס. אני דודו פרס. אני פרס. פרס, מיר. ארץ שלום. שלום. ארץ... טוב. ארץ... טוב, טוב, טוב. טוב מאוד. אני רוצה לעשות. מה את רוצה? באוי זנאי. כן, מה את רוצה להגיד? אני ליקוד. אז למה את מתביישת להגיד? ביושקה. למה את מתביישת להגיד? למה בסוד? אני לא רוצה, זה הסוד. כן, שימו לב, לרשימת העולים, 7 מנדטים. שרנסקי השיג ניצחון מדהים ב-96, הוכיח כי הוא אכן מנהיג העולים, וכי הם יקבעו מי ישלוט בישראל. שרנסקי תמך בנתניהו שהשווה את מפלגת העבודה למפלגה הקומוניסטית של ברית המועצות. כולם מדברים כלכלה חופשית. גם הבולשוויקים מדברים כלכלה חופשית. נפסיק כבר עם הבולשוויזם הזה שחונק אותנו כאן. 70 שנה, 70 שנה של בולשוויזם. צריכים להפסיק עם זה. ביבי הפך את שרנסקי לבן ברית, הבין את עוצמתם של העולים ושיתף את מנהיגם בהכרעות המדיניות שהתקבלו באחוזת וואי. נתניהו זה בגלל, זה דרך אגב דוגמה מאוד מעניינת, זה פעם הראשונה רוסים בגדול ראו ישראלי לא פרובינציאלי. נתניהו זה רושם בן אדם של אדם עולם, לא קוסמופוליט, אלא יהודי לא פרובינציאלי. עם משטב, עם קליבר, עם קליבר. ואהבו אותו. הוא גם עושה רושם טוב על נשים. נהדר. נתניהו היה המלך, אבל העולים נמאס מהשותפים החרדים בממשלה. ש"ס ורבניה עשו להם את המוות. טרטרו אותם, הגדירו אותם כלא יהודים. אתה לא רואה את הגוי שהוא לא חלק ממך? בוודאי שהם לא חלק מאיתנו. יש ביניהם אנטישמים, שונאי ישראל, שאין כדוגמתם, והם חיים פה בתוכנו. הרוסים? רוסים, מה? בוא נראה לך, כתובות נאצה שהם כותבים, ג'ידים ארורים, צאו החוצה. מה, יש לי בכתובות שהם כתבו על גבי כל מיני מקומות, וזה דבר מזעזע. אנחנו לא מבינים שאנחנו עם שמאבד את עצמו לדעת. הולכים ומביאים מאות אלפים של גויים ומבוללים את העם והורסים אותו מבחינה רוחנית. המלחמה הגיעה בסוף כצפוי לסיר הבשר. פשקבילים בהשראת משוררי ש"ס מבית שמש. הרוסים הם כמו חזיר ולא צריך אותם בעיר. רוסים, יש להם את רוסיה. יש גלובוס ענק. ישנה נקודה קטנה בגלובוס, נקראת ישראל. הרצל מתהפך בקברו עם זו מדינת היהודים שאליה הוא ייחל. הוא התכוון להקים מדינה ליהודים, לא מדינת כל אזרחיה. למה רימו את אבא שלי? ריבונו שם, אמרו לו, מקימים פה מדינת ישראל, מדינה לישראל, לא מדינה לרוסים. סלאבה פרימיסלר לא נבהל מבניזרי. הוא מציג בגאווה את הדליקטסן שמציעה המעדניה שלו בלב בית שמש. ויש את השינקה, נקי, בריא. השינקן בשבילו הוא עניין של עיקרון. שלום, אדוני. שלום עליכם. סלאבה הוא בעל חנויות לממכר בשר חזיר. אותו דבר שאתה רוצה פשוט מאוד. להעיף מבית שמש. אתה לא יכול להכריח אותנו מה אנחנו צריכים לאכול ובאיזה צורה אנחנו צריכים לאכול, אז אל תכריח אותנו, ואנחנו נכריח אותך. גויים מותר להם לאכול, ויש פה קרוב ל-50% גויים. אז אתה אומר, אז רגע, אתה... לא רק גויים מותר להם לאכול. אתה אומר ש... יהודים... סליחה, אתה אומר שכל מי שאוכל חזיר הוא לא יהודי. לא אמרתי את זה. הוא לא יהודי. אתה שם לב מה אני אומר? אני לא אמרתי את זה. לא, לא, אתה אומר שכל אחד שאוכל חזיר הוא לא יהודי. לא, לא, אתה באת לפה ואתה אמר... אז אתה אומר ששני מיליון איש כאן, אדוני, אתה אומר ששני מיליון כאן לא יהודים. הלכת למקום, תתנהג לפי אנשים, ואל תקבע לאנשים איך לחיות. קודם כל, תשמע, אני באתי לפה כמו שבאתי הביתה. אתה בטייבה, תעשה את זה. אני באתי לפה הביתה, ואתה בבית שלי, גם אל תגיד לי מה אני צריך לעשות. באום אל-פחם אתה תעשה את זה? זה בית גם שלי, ואתה אל תגיד לי מה לעשות כאן בבית שלי גם. סבא שלך לא אכל חזיר, אתה אוכל חזיר. תאמין לי, תאמין לי. מה ההבדל בינך לגוי? מה ההבדל בינך לגוי? הוא אוכל חזיר, אתה אוכל חזיר. הוא לא שומר כיפה לזה, מה ההבדל? העיניים הצבע, העיניים שלך? אתה גוי בהתנהגות שלך בדיוק כמוהו. כן.
שרנסקי פרח בתקופת נתניהו, אבל הרוסים סבלו, כי משרד הפנים היה שס קונטרול. שרנסקי החליט איפה? נש קונטרול. Я считаю, это позор для нашего государства, то, что у нас есть такой подход. Мы должны поставить под контроль работу Министерства внутренних дел. МВД под шас контроль? Нет, МВД под наш контроль. Мы цааким, цааким, мсадапним, что мы галет на блютам, где я амигой мигуди, но еще это будет шас. Это мы мир же нацесть это, да гоим, кемутам. אני רוצה שהמדינה הזאת תהיה מדינה יהודית. לא יביאו לנו גויים מרוסיה, מג'הנם. MVD, פד נש קונטרול. נש קונטרול זה פשוט הסתה מוחלטת ולא פרית. ולא, אני לא מדברת פה על דמוקרטיה. זה פשוט לשים האנשים האלה מצד של שונה של בריקדה. מה פתאום? אנחנו בסופו של דבר למען המדינה. אז מה להגיד נש קונטרול? על מי בעצם? ואיך זה בכלל קרה שדיסידנט ודמוקרט הפך להיות לשר הפנים? מה יש בו בשרנסקי שאת לא אוהבת? אין לו עקרונות. זה בן אדם שאין לו אידיאולוגיה. על כל מיני רעיונות פופוליסטיים ביותר הוא עושה טרמפ. אביגדור ליברמן דווקא בא עם עקרונות. כמה מהם מפחידים נגד בית המשפט העליון? כמה מהם מדאיגים נגד המשטר הדמוקרטי בישראל. אין ספק שלבית משפט עליון יש כוח רב יותר מכוחה של ממשלה, ולנשיא בית משפט עליון כוח רב מכוחו של ראש הממשלה. אך בניגוד לראש הממשלה, הציבור לא בחר בו. יש צורך במשטר חזק, יציב, שאינו תלוי ברוב קואליציוני כזה או אחר. ליברמן מתאים להיות ראש הממשלה? הוא יכול להתמודד, לפי דעתי כן. הוא פשוט צעיר מדי וישר מדי, אבל יכול, יכול. לפי דעתי הוא חייב היום ללכת לראשות הממשלה. תגידי לי... אנשים עייפים מכל מיני, מאותם פנים, אותם פנים. יהוד ברק. כשמטוס סבנה נחטף בתל אביב, הוא לבש בגדי מכונאי והוביל בעצמו את המבצע לשחרור בני ערובה. ב-99 מכרו לעולים את ברק כאיש החזק. פייטר שאין שני לו, לוחם רב עלילה, סבנה, הסיירת, ביירות, חמישה צלשים, גיבור ישראלי קלאסי במהדורה רוסית. היום זמנוי, ביחד נשנה את המדינה. כן רבותיי, על פי תוצאת מדגם הטלוויזיה בבחירות לראשות הממשלה, מהפך דרמטי. ניצחון סוחף לאהוד ברק. מה שאני רואה באופן משמעותי, תמיד רוסים נגיד, עולים, היו מצביעים נגד. לא בעד משהו, אלא נגד. אולי בבחירות האלה זה פעם הראשונה שהם היו מצביעים בעד. מבחינה של רוסים, אהוד ברק הוא סמל של איש ביטחון, אלוף. ועכשיו גם רואים זה לא כל כך ככה. אבל הוא רומנטי. רומנטי, אדוני. הוא מאוד פרגמטי, אבל רומנטי. רומנטיקה, זה מה שמוביל אותו, הוא רוצה להיות בהיסטוריה. זה מוטיבציה די חלשה בשבילי. מה זאת אומרת רומנטי? הוא מאמין בהרבה מאוד דברים בעצמו, הוא גם מנגן פסנתר, זה גם חשוב. ברק הרומנטי טרם הספיק לחמם את הכיסא או לחדש את המסע ומתן עם סוריה, וכבר התחולל המרד נגד הירידה מן הגולן. מאות אוטובוסים הסיעו אלפי עולים במבצע שאורגן היטב על ידי אביגדור ליברמן. האם כולם נגד לרדת מהגולן? כן! הסטאצה מגלם, הסטאצה. אף אחד לא חושב שצריך אולי... דודי, איזו דומה שמות נאותית גלן? לא, я с Кавказа, с Азербайджана. Я знаю, что такое мусульмане. Никогда с ними мира у нас не будет. Голады не отдавать. Эн шум сикуй ле шалом им аравим? Эн шум сикуй. Эн шум сикуй, анах нулем аминем ле аравим. Теперь смотрите, прямо напротив нас, видите вот этот город? Афшара дама. Напротив, да? Прямо напротив, вот начинается от Кенера. Арабский мир – это ненадежный мир. Нахмун эгат насига, мегалан. Почему? Потому что это территория Израиля. И отдать такую территорию сирийцам, это
Это грех, не знаю какой. Кто-нибудь думает иначе, он спрашивает? Нет, единодушие полное. Это Израиль. Это жизнь Израиля, это жизнь. Жизнь Израиля. Это уничтожение Израиля. Витахон. Вообще. Все это, как это можно решиться? Ад бы Витахон мивина йотер мибарак. Он спрашивает, вы понимаете, в безопасности больше, чем Барак? Да, точно. Я термин Барак. Лариса, לא לזוז מהגולן? לפי דעתי לא כדאי. לא כדאי. לא עכשיו. לאן? לא עכשיו. לפלסטינים. את הגדה? לחזור לעזה? לחזור לעזה? לא. זמן... למה? ועזה היא גם שלנו. וסמריה היא גם שלנו. שומרון. וגם כן יהודה וגם שלנו. מה זאת אומרת? הכל שלנו. הכל שלנו. לא לתת שום דבר. זה לא עניין לא לתת. בשביל שלום. אני לא מבינה את המילה הזו. אני מאמינה באלוהים, אני לא מאמינה בשלום. כשהיינו אצלך בבית, דיברנו על הגולן. אמרת אפילו לא מילימטר אחד. עכשיו המסע ומתן הגיע לירושלים. מה את אומרת עכשיו? לירושלים היא שלנו. שלנו. אני לריסה, שמי לריסה, אני סגנית ראש העיר. לריסה, תשאלי אותם, עכשיו מדברים בוושינגטון על אולי פשרה, זה שלנו, מיד אחרי הקיר הזה של הפלסטינים, מה הם אומרים? אני אפילו לא צריכה לשאול את זה, אבל אני מוכנה. כל ירושלים היה רק שלנו. לתת לערפאת ירושלים, חלק ירושלים זה לנסות. איך יושב לנסות לתת חלק בית שלך למישהו? אתה יכול לתת בית שלך למישהו? קמפ דיוויד, קיץ 2000. ככל שברק מתקרב לפלסטינים, עולי רוסיה מתרחקים ממנו. בעיני כמה מהם זהו קץ הציונות. דמת. שלום. אביגדור ליברמן מזמין אותנו לגילו לדירת המשפחה של רעייתו. הנוף הנשקף מחלון הדירה מופיע ערב ערב בחדשות. תראה את הבית ג'אלו ואת הכביש המנהרות. שאני נוסע בו יום יום. תראה את הבית הזה עם גג האדום. כן. משם ירו. אז זה ממש מול החלון שלכם, נכון? מול החדר השינה. כן, היו פעם... פעם ראשונה כשפתחו באש, הילדים שלי היו פה. כן. הם היו אצלם. הם היו פה. והם התקשרו. לאבא, אבא, יורים בגיב, אמרתי, לא יכול להיות, אתם כנראה התבלבלתם. זה נתן לי, הכניס בכם פחד או ש... לא פחד. אין שום פחד, לא היה. אנחנו עוזבים את החדר. קודם כל, אנחנו פחדנים. ואנחנו באנו לארץ שלנו. אז פה לפחד, לפני עצמי לא הייתי. לא רציתי אפילו להראות לעצמי, לחשוב על זה, שאני פוחדת בארץ שלי. מי שרוצה שלום צריך להתרגל למלחמה. סיביספאצים פרבלום. אתה יודע, ברומא תתנהג כמו רומאי, ואנחנו מתנהגים במזרח התיכון כאילו אנחנו חיים על גבול שווייץ-צרפת. אני מרגישה שאנחנו מאבדים את המולדת שלנו. בשביל המולדת עזבנו הכל. החלון פתוח מול בית ג'אלה, זה ממש מפחיד, לא? הרבה יותר גרוע מפחד, זה השפלה. אנחנו יהודים, גיבורים. כמה קראתי, אקסודוס הביא אותי לכאן. קראתי איך קבוצה קטנה של יהודים תפסו מולדת. ופתאום מה אנחנו עושים? בולים כל השפלה. את הגלבה פרטי ליכוד היא קנדידת נפוסט גלבי פרווידלסטווה אריאל שרון. ולכן, השישה בפברואר, אקים ממשלת אחדות בפעם הראשונה. מלא ניסיון באיש הזה. מסכים עם זה? אריק שרון. אני מסכים עם ליברמן, בדיוק. אנחנו מחפשים צ'צ'ניה היום. ברוסיה יש לנו צ'צ'ניה בירושלים. נכון או לא? למה אתה מתכוון? על השכונה גילו. אין שם דבר כזה? לא יורים שם? אני בתור אימא, בתור ההורים, אני רוצה שרק יהיה שלום. גם בשביל הילדים שלנו ובשביל כולם, בשביל ארץ ישראל, רוצים שיהיה שלום. אבל מי יודע מה יהיה?
нельзя, אנחנו, אנחנו פשוט, באופי שלנו, אנחנו מרגישים, אולי יהיה יותר טוב. זהו, אנחנו מקווים ואנחנו מחכים שיהיה יותר טוב. אתה מאמין ששרון יביא שלום? הרקורד של שרון, אני חושב שעם השרון, אני חושב שעם השרון, הילדים שלי, ילדים שלי, בוא נגיד, המריאנה שלי, ישנה קצת יותר בשקט. מתי הבחירות של העולים למען ברק יודעים היטב שהקרב אבוד, שהימין מנצח. יותר מזה, ב-2001 מתיישרים הוותיקים לפי העולים, פונים חזק ימינה. אבל יש גם קולות אחרים של פחד, כמו בישראל הוותיקה. אומרת לך כעולה חדש חודשיים בארץ. אתה מוכן למלחמה? אתה מוכן לחיות תחת ללחץ של מלחמה כל הזמן? אתה מוכן שהבן שלך או בת שלך או חס ושלום הקרובים שלך ימותו במלחמה הזו? אני לא. יש לי בן, בן 14 וחצי, אני לא רוצה שהוא ילך למלחמה. אני גר על יד בית קברות קריית שאול, איפה שקבורים חיילים, אין שם קבר של הילדים שהם מעל גיל 21. ורוב מהם, ואני לקחתי את בן שלי, בן שלי הוא בן 12 וחצי היום, ואני ממש פוחדת ממלחמה. אני לא בן אדם שפוחד באופן כללי, אבל אני פוחדת ממלחמה. בן שלי מתגייס בעוד 5.5 שנים. ואני ממש מודה לברק באופן אישי, שהוציא את האנשים מלבנון. אני חושבת שכולם, למי שיש ילדים, כולם מודים, כאילו... בן שלי משרת בגבעתי. נסעתי בסיור, בחודש אוגוסט נסעתי לסיור לעזה. הגעתי לכפר דרום. כפר דרום, גורים 50 משפחות, שומרים גדוד של חבר'ה מגבעתי. הבן שלי לא צריך להיות שם בסכנה יום ולילה, שקבוצת האנשים יגדלו חסה ללא תלאים. חס ללא תלאים רוצים לגדל שגדלו אותה על יד נתניה. 10 שנים אחרי יציאת ברית המועצות. מיליון עולי רוסיה, כמו שאר שבטי ישראל, רצים במקום. שוחים באותה בריכה, שותים באותם מים. אבל בבוא עונת הבחירות ישאל ראש הממשלה, מה עשית בשביל מדינה? מה עשית בשביל עולים? אני צריכה היום לצאת לאנשים ולהסביר להם. אני צריכה היום להמשיך להיות קבלן קולות. אני צריכה להביא אותם לקלפי, להצביע ברק. קשה לי לשכנע אותם להצביע ברק. קשה, אני בעצמי לא משוכנעת. למה? כשאת באה אליהם ואת אומרת, תצביעו ברק. מה הם אומרים לך? למה להצביע ברק? למה? מה אני אגיד להם? למה ברק? מה אני יכולה? חוץ מזה שהוציא את החיילים מלבנון, מה עוד אני יכולה להגיד? כלום. מה היחס של ברק? הוא משדר יחס חיובי לעולים. בדיבורים, אבל זה נקרא מס שפתיים. צריך לעשות, לא רק לדבר. בואו לא נביא עלייה, בואו נפסיק את העלייה. נגיד, חבר'ה, סטופ, אין לנו אפשרות לקלוט אתכם. אנחנו במצב קשה במדינה, אנחנו כרגע, שנתיים, שלוש, לא קולטים עלייה. אבל לקלוט אנשים שלא מרוצים, בשביל מה? למי זה טוב? ברק הולך לקצור את מה שהוא זרה? במובן השלילי. לפי דעתי הולך להפסיק. Да будет прочным древний дом, дом, в котором мы живем. Сколько пол они мапсик и тарики, эхад, ше ба митухей, эхад им шураши мамуки, ми ше кашур ли тарбут. Ну, тяжело для меня, так что я буду говорить по-еврейски. מה זה, עם טלאי, מה אתן? אני עשיתי, כן, אני חושבת, לא נלך שוב לתנורי גז. מה את אומרת? כן, כך אומרת. זה אני עשיתי בעצמי, בדיוק כמו שעצם סבתא שלי היה. אז אנחנו פה נשאר, וירושלים היא שלנו, ושום דבר לא ישתנה עם העם שלנו. כבוד לאומי זה הכי חשוב. מכבוד אפשר למות גם. כדאי אפילו, אפילו כדאי. כבוד דבר יחיד שכדאי למות בשבילו. אכפת לך אם שרון יביא מה שיש כאלה רבים שחוששים, יביא אותנו למלחמה? אני לא מפחדת ממילה מלחמה. מלחמה זה לא דבר שמפחיד אותי. אם לילדים, אישה כמוך יכולה להגיד, אני לא פוחדת ממלחמה. יש לה כל... אני פוחדת מבושה. אני פוחדת מבושה שדוחפים אותנו לפינה, ששוב דוחפים אותנו לשואה, ששוב דוחפים אותנו לתנורי גז. מה שאת מציעה לנו בעצם, שנמשיך לחיות על חרבנו, על מלחמה. כן, קודם כל זה מאחד את העם. זה גם שומר עליו. זה דבר מורלי ביותר שיכול להיות. את לא רוצה שלום? אני? לא יודעת. אני לא בטוחה שאני מתה על שלום. שרון מנהיג לשלום. אריאל שרון.
ובכן, הנה מדגם ערוץ אחד לתוצאות בחירות 2001. זה לא מהפך, זה מהפך בנוקאוט. הם ודה. МВД, МВД. Да, да. И жилье, и жилье. Наш контроль. Наш контроль. Под наш контроль. МВД. И жилье. Тотальная мобилизация. МВД под наш контроль. Под наш контроль. МВД. МВД. Да, и жилье под наш контроль. Да, да. МВД, МВД. Да, да, и жилье, и жилье, жилье. Наш контроль, под наш контроль. МВД. И жилье. Тотальная мобилизация. Да, и жилье под наш контроль. Да.